האזורית מגידו רואה בחינוך את הנושא המרכזי ביותר בסדר היום שלה ומשקיעה בו את מירב המשאבים שלה ואת תשומת הלב. בימים אלה סיימנו את הבנייה של מרכז האומנויות וחלק מהבניין יש גם את האודיטוריום. בתחילת שנת הלימודים, דהיינו 1 בספטמבר, נאכלס את הבניין, נשתמש בכל מה שהוא נותן לתלמידים, הוא נותן מגוון רחב של אפשרויות. באודיטוריום אנחנו נשתמש לצרכים של הרצאות, לצוות בית ספר, לתלמידים, להורים, כל זה במטרה לקדם את החינוך. מרכז הלימודי בימים אלה יחלו העבודות לאחר שנבחר קבלן ביצוע. התוכניות כולן הסתיימו, אושרו על ידי כל היועצים והמהנדסים למיניהם, ואנו מקווים שעד אמצע שנת הלימודים העבודה תסתיים ונוכל לאכלס את הבניינים, גם את מרכז הלמידה וגם את המרכז לכישורי חיים. אני מאוד מודה למשפחת ויקר על התרומה המשמעותית שלהם ליכולת שלנו כבית ספר לאפשר לנערים ונערות עם צרכים מורכבים וייחודיים בלמידה להצליח במסגרת בית ספר ולתת לילדים מיומנויות למידה בהתאם למה שהם צריכים וזקוקים, וגם לאפשר קיום של סדנאות ועבודה רגשית בשביל לחזק את הביטחון העצמי שלהם ואת התחושת מסוגלות, כל זה כדי להפוך אותם לאנשים מבוגרים, תורמים ומשמעותיים בחברה בישראל. אנחנו מודים מאוד מקרב לב למשפחת ויקר על השותפות העמוקה לקידום החינוך במועצה האזורית מגידו.